מה קורה אנשים? קדימה! אוי אוי, זה כבר זה מתי. אז אנחנו דברים לכם עוד פרק של מיינקראפט Hunger Games. סתם. אז כן, אני לידך. אז כן, אני רציתי להודיע לכולם תודה על 130 סאבסקרייברס. זה טוב שיהיה לך עובד טוב, אם ככה? אתה מכין לנו חלב סטור? ממש לא אותך. יש לך
בשביל. שתי פליירים בסיסים. אוקיי, מה רגע, מה נתת לי? או, לא יותר. בוא נראה כמה זמן. 13 דקות כבר. מתי שיהיה טאולים, שתינו נעלה לטאולים, כן? אוקיי, רגע. יש עלי 2 מצטער, אני זורק אותם. איפה אתה? הנה, סופיה. אוקיי, נשאר 8 אנשים, אז זה אומר שיש 6 אנשים מהחוק. איזה ירידה הכי קטלנית.
שהוא נפל, פשוט נפל לבלוק, הוא כאילו לא נפל לתוך הלווים, הוא נפל לבלוק כאילו שמה. אבל נראה לי עדיין בלווים. אני רואה את הלווים. לא, זה לא, נכון. אוי אוי. לא. בואי דין נצפה, הנה הוא. סתכל, רגע, אל תתקרב, תברח. שמתי. עכשיו אני מחוברת אותו לקומבואים. וואו, איזה קומבו. כולם שמים אותי עכשיו בלעמה. מה, אני נראה לך לפעמים ואתה תמיד מאחוריי. תכתוב איזשהו חור. יאללה. כן, אבל אנחנו עושים סרטון. צריך לעשות פייט. בלי רפילים. בלי ארמור. רגע, עם ארמור שיש לי? פרוטקשן אחד? אבל יש לי חרב כאילו של זה, בלי לחיות רק חיות החרב. לא יודע. אני זורקת את הקומפס הזה. גם משהו בלי לזרוק? אוקיי, גם את המשהו. ככה. טוב, צריך לקחת עוד סופ אחד. רגע, אני מוכן. רגע, די מוכן, צריך עוד סופ אחד. עוד סופ אחד, יש לך אבן אחד? לא, הנה יש כאן. רגע, אוקיי, אני מוכן. יאללה, 3, 2, 1, גו. איזה קומבו! עדיין לא אכלתי סופ אחד, תודה. יש לי, בלי רפיל, בלי רפיל. טוב, אז ככה אתה תפסיד, לא יודע. אתה לא מכין סופ, נכון? בלי? סתם. סתם. מה אתה מכין סופ? הייתי חזק סופ. כאילו משהו. אם אתה הכנת, זה תחר הילד. אני מתארת איתך שאתה הכנת. אם נשמע לי אחרת, מה עושים? אתה מת. בוא מת, עצמנתי לך. עכשיו אני מתווכח אחד הקומבואים. לא, לאיפה העליתי אותך? אבל למה אתה בורח? למה אתה ראנר? מה שני? אתה מכין סופ! ניתנת פתאום בעלי? כמה דרביליטי? אוקיי, יש לי מספיק דרביליטי כדי להרוג אותך. אני עדיין עשיתי פעם אחת. סתם עשיתי פעם אחת. באמת עשיתי פעם אחת. אתה תראה סרטון. פיל, יאללה. די! אתה כאילו ברחת. לא, כאן אתה יכול לנצח אותי. במיין זה לא היתרון שלי. מה? נשאר לי את מלא סופ. נשאר לי 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 סופ.